חדשות ספורט, יום שלישי 24 בדצמבר, חג חנוכה שמח. היום במחזור ה-15 בליגת העל, שיתחיל היום 8:15 בערב, שידור ספורט 5, מכבי חיפה מול הפועל חיפה. במחזור הקודם מכבי חיפה סיימה בתיקו 0-0 את משחק החוץ שלה מול הפועל רעננה. משחקים נוספים היום במחזור ה-15: בני יהודה מול מכבי תל אביב, חדרה מול הפועל באר שבע, הפועל כפר סבא מול עירוני קריית שמונה. היום במחזור ה-16 בליגה הלאומית, פתח תל אביב מול ניר רמת השרון, הפועל רמת גן מול אשקלון, בני סכנין מול אום אל פחם, נוף הגליל מול מכבי פתח תקווה, הפועל עכו מול מועדון ספורט כפר קאסם, ובני לוד מול מכבי אחי נצרת. אתמול בליגה הלאומית הפועל פתח תקווה ועפולה נפרדו בשוויון 1-1. כדורסל, הליגה הישראלית בכדורסל. נס ציונה ניצחה אתמול את הפועל תל אביב 95-80. אתמול בליגה הישראלית בכדורסל במשחק נוסף הפסידה גלבוע גליל למכבי תל אביב 110-112 אחרי שתי הערכות. עד כאן חדשות ספורט. חג חנוכה שמח לכולם ולהתראות.